בעונה החדשה של בית הכלבים. אמא חוזרת? ויהיו גם שכן חדש, זמר מרגש, פיצה מעולה, תשע לשיחים, כוכבים אורחים. אני אוהבת את זה. ואת קאי. או קאי. או רויו. רויו? ממש ממש לא, הוא כמו אח שלי. בית הכלבים חוזרת בעונה מחשמלת. זה עוד לא קרה כאן. בית הכלבים עונה חדשה, בקרוב רק לילדי יס.